דבריי בנכון, להתחיל על פרשת השבוע, אחר כך אם ירצה השם כמה דברים על פורים, לדעתי דברים יפים ומה שצריך. על פרשת השבוע כתוב, הפרשים לא אני אמרתי את זה, הפרשה הזו לא מוזכר בה שמו של משה רבינו עליו השלום. מזמן שמשה התחיל, דהיינו משה עליו בפרשת שמות, והלאה תמיד נזכר שמו של משה חוץ מהפרשה הזו. ולמה באמת לא נזכר? אמרו דבר יפה, לא פלפול אלא על פשט, אמת. משה רבינו אמר בפרשת כי תישא, מחני נא מספרך אשר כתבת. משה רבינו פלץ. ולמה אמר את זה? אמר, ריבון העולמים, או שאתה מוחל להם על העגל, אני לא מסוגל להבין. אמרתי זה כמה פעמים. לא מסוגל להבין, לא שייך. לעשות עגל. או הדבר הזה שאמרו, היש השם בקרבנו עם העין, זה לא הולך, לא הולך. אין שום טעה והבנה. אני רק רוצה לומר לכם, יש להצטער, הרי מאיפה יצאנו אנחנו? צאצאים שלהם. מה יהיה? הדבר מדהיג, ריבון העולמים. איך אפשר לומר, היש השם בקרבנו עם העין? כאן ללמד אותנו כמה תוקפו וגבורתו של היצר הרע למען מסוגל לשגע בן אדם עד הסוף. מה שהוא הזכיר כאן, הישיבה כאן מיועדת, אני מודה רק עוד פסיד גלגלתי לכאן, יש ישיבות, לומדים גמרא דף היומי, להיות בקי בשס, הבוקר אני קורא באיזה ספר, כתוב שם שיש כאלה שהם בקיים בהרבה סדרים, תשאל אותם שאלות, אני אמרתי מהראשונים, מלואר המירי, תשאל אותם שאלות פשוטות, לא יודע, אני ניסיתי את זה, עשיתי את זה, שאלתי שאלות פשוטות, תראה את הדיים המוצא וזה וזה ולא ידעו. גמרות כאן יודעים, אולי דבר קטן, אספר אותו. אני עובר עם אברך מהישיבה, לא מכאן, שיבה אחרת. עובר איתו בדרך, מדברים על דה ועל הא. הגענו לדינים של וסתות. אני אמרתי לו, כל אחד יודע את זה, איך קובעים שבעה ימים נקיים? למשל, היום איזה יום היום? חמישי בשבת, מזל טוב, חמישי בשבת. אם עשתה הפסק תארה היום, אז השבעה מתחילים, שישי בשבת, שבת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. חמישי בשבת, בלילה הולכת לטבול, כלומר, שבעה ימים נקיים חוץ. חוץ מיום הפסק תארה. הברך הזה, אני מדגיש, בקי בשעס. אמר לי שיום הפסק תארה בכלל. אני התפלאתי, אמר, מה אתה מדבר? מה זה אומר, אתה מדבר? מחזיר לי, מה אתה מדבר? לא הייתה לי ברירה, אמרתי אותו, שמענה, בוא ניכנס לישיבה. החזרתי אותו לישיבה, לקחתי שולחן ערוך, לאט, לאט, לאט. זאת אומרת, אתה צודק, צודק. זה מדובר באברך, נשוי. אני יודע אם יש לו כמה ילדים יש לו. איך הוא עשה את זה? מזעזע, פשוט מזעזע. טוב, לעניין, אני רוצה לומר לכם, מי שרוצה את האמת לאמיתה, הרי כמו שהוא אמר, יזכר לטוב רבי רפי, הרי כאן הייעוד של הישיבה להיות רבנים בחוץ לארץ. אתמול קיבלתי אחד טוב, אדם טוב ממש. קיבלתי ממנו איזו שאלה, שאלתי איך הוא פועל, הוא אמר, הוא מרביץ תורה, ציבור, התחילו לבוא לשיעורים, כהנה וכהנה. יש הרבה רבנים שבגללם מנעו נישואי תערובת. כלומר, יהודי לוקח גויה, או להפך, יהודייה לוקחת גוי. הדבר הזה, אם אדם יש לו מטרה, אני אגיד, אם הייתי צעיר, הייתי מסופי בכל העולם. מטרה הזאת, לקרב יהודים ליראת שמיים. מה זה הדברים האלה, כל אחד חפש עיקר פנסה? לא עיקר פנסה. הרי סוף האדם לעזוב את העולם הזה. הישיבה הזאת מיועדת ל-
להגדיל תורה, להרביץ תורה, כהנה וכהנה. סליחו לי מותר לספר, אני עשיתי כמה כהנה וכהנה. יש מקום, עשרות שנים, אני רוצה שם שהוא לא מקבל כלום. אני חוזר לענייננו לפרשת תצווה. אמרו שלמה משה רבנו נענש שלא נזכר שמו כאן בפרשה הזאת, משום שנכשל, השם יסלח לי על המילה הזאת. אין לי מילה אחרת, אולי נגיד בצורה אחרת, נפלט. אבל אצלי כלל, אסור לומר כל דהוא נגד משה רבנו. הבוקר גיירתי את אישה וחיתנתי אותם. מה זה משה רבנו עליו השלום? מה זה משה רבנו למעלה מכל מושג? כל העולם הזה שקול, כנגד, לא שקול, כנגד, פי כמה וכמה, משה רבנו עליו השלום. כל מקום מה שיכולתי לומר. הדבר הזה, לגבי דיבור, לגבי דיבור, דיבור, אני רשמתי, עכשיו אני לא אגיד לכם את הכל, יש כמה סוגי דיבור שאסורים. אחד הדברים שאני יכול לומר כאן, מה אני אגיד? אני זהיר בזה. לא יודע מה אתם. ניבול פה. השם מרחם עלינו. שבתי באוטובוס, פתעת הרדיו הנהג, הייתי על ידו. אמרתי, רוצה לסגור את הרדיו, לא רוצה לשמוע ניבול פה. כתוב בחורס אל מתים בגלל ניבול פה. יש מילה שאני לא אומר אותה אפילו, זין פעמנון ה. אדם שהוא עכשיו דיין, אני מדגיש דיין, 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 לא אגיד איפה, גיסו, יודע מה זה גיסו? אשתו. עכשיו, הרבה שנים, אמר לי שהדיין הזה פלט מפיו בור שופכים, אמר על אשתו, אשתו, לא מגיד, אחותו, מילה שאני לא מסוגל להגיד אותה. זה דיין. בוא נושא, מה יהיה? מה זה היהדות? בלבול המוח. ומעניין, יש חומרות היום, למדתי הלכה. דבר שמותר, מלך אסור. מה אסור? מותר. יש חומרות שמשתלם להם להגיד אסור. כך וכך. לענייננו, הדבר הזה לגבי לשמור את הדיבור, אנא לשמור את הדיבור. הבית צריך לגדול על דיבור נעים, דיבור מותר. כלל גדול בידי הראשון מעיקרו הוא אנא ניבול פה. אני רואה את זה חמור ביותר. מי שהוא מנבל את פיו, נשמתו טמאה. שמרחם עלינו. בגמרא בשבועות דף למדבר, ואמרתי זה כאן כמה פעמים, הגמרא מביאה שתי מעשיות. באיזה עניין, אני אגיד אותו עוד מעט. שואלת הגמרא, למה שניים? למה לא מספיק הסיפור הראשון? אומרת הגמרא, אם היה מביא רק את המעשה הראשון, היינו אומרים שלהגיד דברים רע. אם אדם מדבר בעלמה, אבל אם אדם מזכיר פסוק, הנה יש כאן, למשל, פרשת כי תבוא. לא, כאן לא נמצא כי תבוא. פרשת כי תבוא. ידוע מה פרשת כי תבוא? כללות כהנה וכהנה וכהנה שאין הדעת סובלתן. אגב, התקיימו. אז אדם שמשל דורש בציבור, מזכיר פסוק מכי תבוא, איך יזכיר אותו? לכאורה, יזכיר אותו כמו שכתוב. מה, אתה מעקם פסוקים? הוא אמר, לא, אפילו פסוק של תורה, איזה פסוק שיהיה? פסוק אחד או שניים. איך לבטא אותו? לא חא, אלא הוא, יקהו, יסחהו, יבטלהו, ימיתהו. לא חא. דבר קל לדבר בצורה כזאת. במקום, הרי כשאדם מוצא מפיו דברים, יש, הדיבור עושה את שאלה אותו. שלא, בגמרא במועד קטן דף י"ח, אומרת שמואל עליו השלום הגדול. הגדול הוא היה שמואל סוף התנאים. הוא ראשון האמוראים, שמואל בן התנאים.
מה? רבו שמואל. כן, כן, רבו שמואל. שמואל בא לבקר, לנחם את אחיו. אני מבאר מה זה אחיו, איזה אחיו זה? אחיו מאביו? אז גם הוא אבל. אח מאמו. מאמו, זהו. אח מאמו. בא לנחם אותו. מצא את האח הזה שציפורניים גדולות. אמר לו שמואל, למה הציפורניים גדולות? מה עשה האח הזה? קם ואמר, אני משנה, אם אתה היית אבל, היית קוצה ציפורניים? אומרת הגמרא, הווה כשגגה יוצאת מלפני השליץ, ושמואל היה אבל. עכשיו כששמואל אבל, אותו אח מאמו, בא לנחם אותו. הוא רק ראה אותו, שמואל כן הכין את הציפורניים, זה רק לא. אמר לו, אתה לא יודע, אסור לפתוח פה לשטן? למה אמרת לי אותם המילים? הנה גזר. הדברים האלה, אני אגיד לכם, מדברים, אין לי פרי רק להגיד את זה. כל עדה, יש לה מעלות משלה. תרצו לו, תרצו זו המציאות. כל עדה מעלות משלה. אני מסכים מה שאני יודע, גבי מרוקאים נזהרים לא להגידך כל הזמן שנים. וכך ראו לעשות, שכולם יעשו את הדבר הזה, לא להגיד דברים רעים בלשון נוכח. יש הרבה עוד דברים, מה שאמרת לגבי ניבול פה, אני לא יודע מה, יש כאלה שפותחים רדיו, יש כמה קול ברמה, יש קול ברמה, יש עוד איזה קול חי. קול חי, נדמה לי ילדתיים, לא מנבלים את הפה. אבל כל ישראל לפעמים מביאים זמרת או זמר, והוא כדרכם בתומעה, מנבלים את פיהם, וזה אסור לשמוע את הדברים האלה. טוב, דבר קטן, מסיף אחר כך כפי פורים, אם ירצה השם, מה שבידי. כאן בפרשה שלנו, ואתה תצווה, את בני ישראל יקחו לך שמן זית זך, כתית למאור. התורה נשאלה לאור. אמרו חז"ל, לעולם יעשו גדם בתורה, אפילו שלא לשמע, שמתוך שלא לשמע, בא לשמע. יש איזה פירוש, אני לא אוהב פלפול, אבל זה מתקבל על הדעת. מבארים את זה ככה. כאשר אדם אמר, התחיל ללמוד, אם יבוא ללמוד לשמע ממש, לא יצליח. אמרו כמה גדולי עולם. כי אין דבר שידרבן אותו, אולי יהיה גדול. אז מה לעשות? לעולם יעסוק אדם בתור אפילו שלא ישמע, כלומר, יעשה דבר שלא ישמע, אבל הוא בעצמו אומר לעצמו, אני משתמש בדבר הזה שלא לשמע כדי להגיע ללשמע. כל זה מטרתי, להגיע ללשמע. כאן בישיבה, אני יודע מה זה שלא לשמע, יש מזכורת, אם יהיו רבנים, מי שנהיה רב, מקבל מזכורת, לא תמיד, מזכורת טובה. כל מקום, מי שרוצה לשלב את שני הדברים האלה, דבר קל. מה הוא קל? היהדות בחוץ לארץ בכי רע. יש הרבה נישואי תערובת. לא יאמר מה שנעשה שם. אגב, היום, אם מותר לספר, היום, לא עכשיו ביקשו אותי כמה זמן, אדם יהודי, דתי, דתי לקח גויה, חיים גויה, מקום ליד רוסיה. ביקשו אותי שאני אגייר אותה. אז אני יכול, לא זקוק להם, אבל איך אפשר להשאיר אותו יהיה נשוי עם גויה? אז הסכמתי, אני מותשתי מזה. נסענו מקווה, התברר שהיא רוצה יהדות, דת, יודעת דת וכל בכל מכל כל. גיירתי אותה כדין, כדת וכדין. מותר לי לומר לו כמו רבנות. אני עובר הלאה. וחיתנתי אותם היום. חיתנתי אותם, הייתה צריך להיות סעודן. פרצתי משם, באתי לכאן, לא אוכל ולא נחתי.
אבל זה חובתי. לא רואה איזה דבר גדול. אבקש מכם עכשיו קצת על גילת אסתר. דבר... מה? טוב, אני בירכתי שם. לא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ישר כוח אחר בעקיבה, שחשבת. יש דבר, נוהגים בפורים, קודם כל, לא זה, אנא, בקש לי כן, תסכימו, לא תסכימו. איפה שרביל עדו יושב, באה הרבנית קצין, זוכרים שאת דבר הזה, התלוננה, למה אתם שותים יין? בקיצור, אמרתי לה, אני נגד. אני בדעה לא להיות שיכורים. עברתי ברחוב בפורים. אתם מכירים בית כנסת הר צבי? למטה, בכביש למטה. שמה גם כאן, הרב כאן, שלמה. אני רואה מרחוק, הכביש ריק, בפורים, שלושה נערים. אולי בין 18, 20, מסתובבים, שלושה שיכורים. אני מתבואים, מה הם עושים? בקיצור, השם רחם עליהם. הם אחד נגד השני, לבסוף, שניים, התגברו על השלישי, הרימו אותו, אני ראיתי, הכניסו אותו בפח הזבל. מסכן שר שם. עכשיו ככה, יש מנהג חמור מאוד, לא מהיום אני אומר זה, מזמן שהייתי בחור בישיבה, מאוד כאב לי על דבר נורא והיום. מה זה פורים? מותר הכל? אגב, מה שהרבא אומר מותר, מותר, זה לא ככה. פורים לא מתיר איסורים, אין דבר כזה. אם אדם פגע בשני, יש פגע בו, מה הם עושים? זה מנהג, שמסלח לי, עדה מסוימת. ואחרים נגררים, מה הם עושים? אני ראיתי שעושה את זה, חתי אותם. יש אומני רב פורים. רב פורים? פורים רב. רב של פורים. מה הוא עושים? מה הם עושים? תפסו מלאכים. בקיצור, מציג את הראש הישיבה ואת הרם של הישיבה והמסגר של הישיבה בצורה כזאת שפוגעים בו. אני אומר, אוכלתי אותה, מה קורה כאן? איך אתם עושים דבר כזה? מי פילל שדברים כאלה? וכי פורים מותר להרוג את השני? מה זה הדברים האלה? לדעתי, אדם גנה בפורים, או היכה את חברו, או עליב אותו. ודאי יענש. פורים לא מתיר אסורים. מכל מקום, כל מה שאמרתי, דבר אחד אני אגיד לכם, אולי תופתעו, אני בעד תחפושות. בעד? כן, בעד. ואני אגיד לכם למה. הנה יש לי ראיות, יודעים מה זה תחפושות? מפרס. למשל, אדם מתחפש לרב, בטן מלאה, דברים כאלה, מעיל ארוך, או איש, גבי איש, מי שמתחפש לאישה, עובר איסור, אסור, לא שייך, אבל יש דברים אחרים, רבנים, או למשל אחשוורוש, או להבדיל, מתחפש לרב עובדיה יוסף, או לרב קניבסקי, טוב, זה אפשרי, בכל מקום. אם אדם שם רק פאה, זה נקרא לו אלבא שלו. זה פאה כמו של נשים. הוא שם פאה של אישה. לא, פאה של אישה, נשאר. טוב. טוב, האם הוא נשאר עם בגדים וגילים? זה צבן. טוב, אם אתה רוצה, נדבר בחידות. בתחילת פרצה, שנה הבאה הוא ישים עוד משהו. יפה. כיוון שאמרת את זה, כאשר הייתי בחור צעיר, יצאתי מהישיבה. היה 54, אתה עושה, אני זוכר את הכל, 50 איזה אוטובוס. נכנסתי, היה לי איזה חבר, הוא אמר לי, תסתכל. הוא אמר, מה יש לי להסתכל? עברה אישה,
אמרתי, תסתכל, לא הסתכלתי, שם יש לי לעשות. אמרתי לו, אישה, זה איש. לא יומן כי סופר. את מה? התלבושת, הפאה, מה שהוא אומר, פאה, כל הסיפורים האלה, הוא בחור. בחור התהפה, סבור הכל זה השם רחם עלינו. אולי גם בו, בהתחלה, רק עם פאה. עכשיו, אבקש מכם, עכשיו, היסוד של התחפושת, לדעתי, עוד מעט אני אומר לכם, לא יודע אם אתם שמתם לב. אני מוצא במגילה, ואין ההפוך הוא. הנה, אגיד לכם, רשמתי את הכל. ואין ההפוך הוא. במקום ושתי, רשעה את השונאת יהודים, מה במקומה? אסתר. אסתר המלכה. אסתר המלכה, איך קוראים למגילה הזאת? גילת אסתר שמה, כי היא הייתה מצילה, טוב, זה אחד. בקטן ותרש, מה רצו בקטן ותרש לעשות? להרוג את אחשוורוש. ונהפוך הוא, הם נהרגו, תלו אותם על העד במקום מה שחשבו. אני ממשיך. המן, מה ביקש המן לעשות? להרוג את מורדכי. להרוג את מורדכי. מה היה? לא, תגיד קודם כל. המן ביקש לתלות את מורדכי לעץ אשר הכין לו, לבסוף. אותו עץ. אני מדגיש, אותו עץ. הנה, נהפוך הוא. אני ממשיך. אסתר הזמינה ועשתה שתי משתאות. שתי משתאות. אני אגיד לכם לפני שאני אמשיך. למה עשתה שתי משתאות ולא משתה אחת? אני אומר לך, תבדקו. העץ לא הוכן, אלא עד אשר בין משתה הראשון לשני. רצתה שכאשר תעשה משתה השני ותגיד, המן הרע הזה, מיד אחשוורוש נותן לו עלה, ויתלות, בלי שיתחרץ. עכשיו, למה הזמינה את המן? שתי משתאות, מה הוא חשב המן? מה הוא אמר? כל זה, הוא אומר, לא הזמינו רק אותי. לכבד אותו. יש אחד המפרשים אומר, ריבונו של עולם, למה המן לא חשב את זה? מה קרה כאן? למה אסתר הזמינה אותו? עלה לו לראש, הגדולה, הכבוד. או יפה, מרוב הרצון שלו, של כבוד, אז מה חשבה? שהוא הגדול, אבל באמת התמינה לו פח ונפל. עכשיו העץ, כפי שאמרתי, הוכן עבור מרדכי, ובאמת עבור עצמו המן. עוד דבר, המן ביקש להשמיד את כל היהודים. הנה שהוא הספרים, רשום אצלי ביד הרצים, אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג לבית רחמן הליצלן, את כל היהודים. בנהפוך הוא, אשר ישלו את היהודים, הם הבסונים. אותו דבר שרצה המן לעשות ליהודים, עשו לגויים. הנה נהפוך הוא. וחמת המלך שכחה. למה שכחה? הגמר במגילה אומרת, פרק כמה במגילה, שתי שכיחות. למה? אחת של אסתר ואחת של ושתי. מה זאת אומרת? אותו המן, מי יעץ להרוג, להרוג, את ושתי, הוא שיעץ, שרצה גם את אסתר, לכן, מזה יצא שאחשוורוש התמלא רוגז עליו, ואמר להרוג אותו. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, הכסף בגימטריה העץ, הכסף 165, העץ 165. רמזה, אגב הדבר הזה אני מוכן לומר לכם, אם שמתם לב, מגילת אסתר, לא נזכר בה שם השם. אבל ברמזים, יבוא המלך והמן היום, ראשי תיבות, י' כו' כ', כמה פעמים נזכר, אולי אני אגיד את זה אחר כך. כי חשה אסתר, מכיוון שהמגילה הזו, כתבו אותה בדתי פרס ומדי, עלולים במקום השם יעשו את העבודה זרה שלהם. רחמן הרסה. לכן החליט, אבל מה? ברמזים כן. כמה פעמים, אולי אני אזכר את זה אחר כך,
יבוא המלך והמן, היום מוזכר בראשי תיבות שמו של הקדוש ברוך הוא. כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. אם היה מרדכי מרשה לה, מסכים שהיא תגיד שהיא יהודיה, יהודיה, אז המן היה נזהר. היה נזהר מה לעשות. לבוא למשתה, הוא לא היה בא למשתה. היה יודע, עולה את אומרת לו, יהודיה, מה? הקדוש ברוך הוא עשה, נתן במוחו של מרדכי שלא תגיד. כל עבדי המלך, אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים להמן, ככן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ציווה לו, המילה ציווה לו, התרגום ציווה עליו, הרב אלשיך, יודעים מי זה הרב אלשיך? רבי משה אלשיך, עליו השלום, היה בזמן אריזה, רבי יוסף קארו, כמה גדול העולם שם. הוא אומר שציווה המלך לכל עבדיו אשר בשער המלך שיעשו לו להמן הכבוד לכרוע ולהשתחוות להמן. אך לא היה ציווה למרדכי. לכן, כל בסוף היה אותו המן שכל קיבל כבוד הכי הרבה, אותו המן נפל בביזיון והלך לאיבוד. אני מקצר, לדעתי, מי שרוצה לשמוח בפורים ולשמח, כן, לארזות תחפושת. גם גדולים, רק מה? אני בהלכה לא משתנה. 13 עיקן שלת אבדש, היום כשהאישה רציתו לגייר אותה. אמרת שתגיד, 13 עיקן. אמרה, שהתורה לא תשתנה לעולמים. זהו, התורה קיימת לעד עולמי עולמים. אז הדבר הזה, מה שייך שבפורים יהיה מותר לגנוב. מה זה הדברים האלה? התורה אחת, תמיד. אנא, אסור ללכת בקו הזה, ממש אסור. אני מודה גם לגבי אדם שרוצה להצחיק, זה אפשר למשל, רוצה להתחפש לרב עובדיה יוסף. זה אפשרי, אבל ללעוג לרם של הישיבה, לרב של הישיבה, למשגע של הישיבה, בא להיזכר. אני מדבר מה שהיה. עוד דבר קטן, שימו לב למילים. תגיד לעשות את הקול של הרב עובדיה, לפעמים שאתם מחכים את הרב עובדיה. יש חקיינים שעושים את הקולות שלהם. לא, לא בקטע ללעוג, סתם לחכות את הקול שלהם. יפה, שאלתם שאלה טובה, מה אתם אומרים בעצמכם? מותר. לפעמים זה מחיבה. אומר לא. זה תלוי מה הכוונה שלך, לא מכובד. זה תלוי אם זה ללעוג. אתה רואה, תלוי זה תשובה של... תלוי זה תשובה של המן. לא. לא, המולק. לדעתי, ברור לי, אם החיקוי הוא מעליב את... לועג. לועג, אפילו כל דבר הוא אסור. לא שייך, לא שייך. לא שייך. אלא מה, אם החיקוי לא מעליב חלילה, אז אפשר. אני לא יודע איך עושים את זה, אני יודע, לא מעניין אותי. אה, אנשים יכולות להתחפש. מה? אנשים. טוב, מה שאמרת. להתחפש, להתחפש. בקיצור, איש מותר להתחפש לאיש, אישה לאישה, ולא שייך בשום אופן בעולם שאיש יתחפש לאישה ואישה לאיש. דבר קטן, לפני הרבה מאוד שנים, הייתי גר לו בירושלים, לא נפקא מינה. בשבת קודש, כל המשפחה הלכו לשחק והכל מכל כל, השאירו אותי בבית יש... משמעיה, מי בא לבקר אותי? שתי דודות. מה זה שתי דודות? החיות של אבי זכור למרכה. שנפטר, גם אם זכור למרכה. נכניסו, דופקות, התעוררתי, טוב, אני מחפש נעלי בית, לא מוצא. מפה נעלי בית? מסתבר אחד הילדים לקרות. אבל מה? תראו דבר מעניין. מן שמעיה, ליה, ישבתי במיטה לדבר איתם, היו נעלי בית של? של אשתי. עכשיו, מותר לי ללבוש נעלי? לא. זה ניכר שזה עכשיו, זה תלוי איזה סוג נעל בית, אם זה ניכר שזה... לא, לא, אדון נכבד, של אישה. בסדר? של אישה. אז עשו.
בקיצור, נשארתי יחף. מה עשו הדודות האלה? אתם לא יודעים, זה לא לשנרה. מה עשו? הלכו סיפרו עליי, שכמה אני לא בסדר, ששלידו נעלי בית, לא להרוש אותם. הם לא תיארו לעצמם, שיסיסו לי, מה אני יכול לעשות? הרב, אולי מטעם, הייתם מקים, אורל היה יכול להגיד, כמו שבן אדם ששוצא משהו... טוב אמרת, טוב אמרת. אתם משהו שאל. אבל לדעת שאתם לא מכירים את הרעה. לא, לא, לא. למשוך להם את תשומת הלב קצת, שאני לא משתמש כי זה יש איסור, וממשיכים הלאה. זאת אומרת, מה כדאי? אני אסביר דבריך בעקיבא. ללבוש, לנעול את הנעליים לא שייך, מה שהוא אומר. אלא מה? הייתי צריך לומר להם, כבוד הדודה, כבוד הדודה, אתן יודעות, למה אני לא נעל נעליים האלו? משום שאיסור לאיש ללבוש בגדי אישה, איש על איש. אם הם שאלו, צריך, לא, בלי שאלו, בלי שאלו. היה צריך, אתה רואה? נשים מגיעות למסקנות. מה הבעיה יותר? בדיוק, נשים רצות קדימה עם ה... רצות קדימה. רב. אותו איסור. לפעמים בן אדם מסתובב עם האישה שלו וקר לה, הוא מביא לה את החליפה. אין אפשר לך. אז נגד. טוב, תגידו שאני מחמיר. רב, היום זה לא חומרה, זה עיקר הדין, הרב. כן. אני חושב שזה עיקר הדין, אז זה חומרה. אלא מה אם תרצה, אם תרצה... אבל היא לא לובשת את זה כדרך אגב. או זו, לא, להפוך אותו. לא, לא זה. לא, אפילו מעל לא? לא לובשת ממש. טוב. טוב, רק דבר. הרב, הרב, גם הג'קט לפעמים לא נתקר שהוא שלי. זה מה שאומרים. לא, לא. זה כבר לא. זה הג'קט שלך, לא מכיר כאן ג'קט. זה שגם מישהו, גם מישהו. הרב, למשל זה... לא תוגיד. קבוצ'ון ג'קט עם כפתורי זהב. מה שאתה רוצה לבעות, כן. הרב, זה לא תוגיד. מה? קפוצ'ון, שזה עם אפור. אני לא יודע מה זה קפוצ'ון. זה בגד שיכול להתפרש לשני ה... זה בסדר. מה שהוא אומר, רק דבר קטן, כיוון שרציתי קצת דבר שישמח אתכם. אני מדגיש, המעשה שאני אומר, אמיתי. המעשה לא אמיתי, יש הרבה דברים. למשל, כמה פעמים, אני קורא בספר של הרב אגו מבילנה, איזה חידוש, אני מוצא אותו במקומות אחרים, שם ושם. עכשיו מה עשו ככה? היה מרד הפולנים, לפני ש... אז מרדו במלך שהיה אז. היה ראש המהפכה, היה בורח כי הקוזקים רדפו אחריו להרוג אותו. אז הוא ירד, איפה התחבא? דבר מעניין, התחבא, נכנס בבית של יהודי. היהודי אמר לו, תראה, מה ש... אם יבואו הקוזקים, יהרגו לרק אותו, גם היהודי. אז עזב, נכנס לבית של יהודי אחר. כן? היהודי השני היה אדם טוב, מה עשה היהודי הזה? אמר לו, תפשוט את הבגדים שלך. היה שם אש. שרפו את הבגדים. אמר לו, תלבש את הבגדים שאני נותן לך. איזה בגדים נתן לו? קפוטה, כובע, שטריימל, שטריימל, מה עוד? כל הסיפורים האלה. גבאים לבנות. ואמר לו, אתה תעמוד ותתפלל? מה זה תתפלל? תעשה ככה, מאוד כאלה. באמת נכנסו הקוזקים. ‫אז הם נכנסים לבית, מה הם רואים? ‫זה חסידים. ‫חסיד, מה להם על החסיד? ‫כי זו חיפשו, עזבו את המקום. ‫הוא ניצל. ‫ניצל, אמרו, הקוזקים ‫הצליחו להיות, להמיץ את המלך, ‫ונהיה האדם הזה, נהיה... ‫-חובד. ‫נשיא, נשיא פולין. ‫אני מדבר נשיא פולין. אבל שכחתי לומר, כשעשו לי את הנס הזה וניצל, ביקש את הכתובת שלהם, משמע והכל והכל מכל כך. כאשר אז נשיא, שלח שליחים מהמלוכה, אנשים מכובדים, עם קרקרה מהותרת, לאותו יהודי שידע כתובתו, אמר, תביאו אותו אליי. הביאו אותו, משפחתו, וילדיו, הביאו אותו, אמר לו, אתה זוכר מי אני? לא, אני פלוני שהצלת אותי. ועכשיו מה שאתה רוצה, ואומרי, הייתה איזו גזרה שהרב קניבסקי, של בני ברק, היה, עמד להיות לאיבוד,
אז ביקשו את היהודי הזה, הלך ודיבר איתו ושחרר, השכם ישראל. אני בדעה שכן עשו ככה. יש כאלה שחושבים שגויים להרוג בהם. רחמן היצר, למה הבורא ברא את הגויים? מה זה הדברים האלה? אני הייתי במחנה יהודה, לפני הרבה מאוד שנים. היה נס לעופות, לא דווקא מינה. אני נכנס למקום שמורטים את העופות, מה אני פוגש שם? שני נערים, 18, אחד יהודי והשני ערבי. אני עמדתי הרבה זמן, ואני רואה שהיהודי נתן מכות לערבי, מכות נוראות. אמרתי, תגידנה לי, למה אתה מכה אותו? מה עשה לך? הוכחתי אותו. זה דבר ברור, עוד יותר. עברתי ברחוב, פגשתי ערבים. קראתי לו, בואי נע, תגידנה לי, אתה מתפלל? ערבי. לא, למה אתה לא מתפלל השם? כן, תתפלל. קשה לכם לקבל את הדברים, הרי למעשה, סוף העולם, כל העולם כולו לעבוד את הבורית ברוך. טוב, דבר קטן, אני מוסיף אותו, והיום... היה עניין שהרב יקרא זכור, מתי שהרב יצא. טוב, כן, שעוד בסדר. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך למשטר שעשה, תקים אותי, אני מקצר. שמתי בלב ללשון שלו, אני חוזר. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך למשטר שעשה, תקים אותי. למה מדבר בלשון ביטול? רבי דוד אמר. למה בלשון... מה? מה אומר? אני אגמור את זה, בסדר? למה המן ביטא את המילים אף לא הביאה את אסתר המלכה כי אם אותי? למה הלשון הזה? יכל להתחבט, יכל לומר אסתר המלכה כיבדה אותי והזמינה אותי למשתה הראשון. הוא אומר לא, לא הוא דיבר על עצמו, דיבר עליהם, לא הביא אף אחד. מה זה הדבר הזה? כבוד, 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 יש לי כמה דברים שאולי פעם אחרית עם אסתר השם אני אגיד לכם. ברוך השם, סוף דבר כל נשמע, כל מי שפגע בישראל, סופם ללכת לאיבוד, כן יאבדו כל אויביך השם בדורנו אנחנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו.